שלום לכולם, כאן נעים מטריפל מרס, ובסרטון הבא נלמד כיצד לשדרג את החבילה שלנו דרך הבוט שבמערכת. לאחר כמה שניות שנעמוד בעמוד התוכניות, יקפוץ לנו בוט אוטומטי. והבוט האוטומטי ישאל אותנו האם אנחנו מעוניינים לשדרג חבילה, לקנות חבילה, או סתם לגלוש. לצורך הדוגמה נלחץ שאני רוצה לשדרג את התוכנית, וכעת הבוט שואל אותי אם אני רוצה עזרה, כן או לא. אנחנו נבחר שכן, אנחנו רוצים את העזרה, כדי שנראה איך הבוט יכול לסייע לנו. לחצנו על yes, וכעת אנחנו מקבלים הסבר מהמערכת שהמערכת עובדת על פי כמות ליסטים, ככה אנחנו בעצם בוחרים תוכנית. נגיד אני רוצה חבילה של 2000, בחרתי 100 עד 2000, אני מקבל את כל התוכניות מ-100 עד 2000, וכעת אני אלחץ על basic 2000, כי זו התוכנית שאני מעוניין בה. אך שנייה לפני, המוניטור שואל אותי אם אני רוצה להכיר את התוספים הייחודיים של מערכת טריפל מרס, שזה ההזמנות האוטומטיות ושירות הבלוקר שלנו. אני לחץ ש-yes, וממש תוך רגע אני מקבל הסבר מפורט ומדויק על התוספים שלנו, איך עובד שירות ההזמנות האוטומטיות, איך עובד המרת מספרי המעקב. וברגע שאני רוכש את החבילה, אני לוחץ שרכשתי את החבילה, אני מקבל גיף מגניב ואווירה נחמדה, ובנוסף, קישור למאמר שמסביר לי כיצד אני רואה את הקבלה שלי על התוכנית. וזהו זה, ממש תוך רגע וממש בקלות שדרגנו את החבילה שלנו במערכת טריפל מרס.